סוני, WH-1000XM 5, הם כנראה אוזניות הקשת עם ביטול הרעשים הטובות ביותר שניתן להשיג היום. כיוון שהשם שלהם לא כזה קליט, אני אתייחס אליהם פשוט בסרטון הזה כה-XM 5. אז ה-XM 5 הן ממשיכות הדרך של ה-XM 4, המאוד מאוד מוצלחות, והן מציגות מספר שינויים ומספר שדרוגים. המחיר שלהם באזור ה-1600 ש"ח, שזה בכלל לא זול, וזה רק מרחק נגיעה מהאיירפודס מקס, כמובן שנתיים אחרי שהם הושקו, והם הגיעו אליי לסקירה מסוני ומאישפר. כמו בכל הקופסאות של סוני, גם פה אין פלסטיק בכלל באריזה, שזה חשוב ביותר, וכל הכבוד לסוני על ההתמדה בנושא הזה. על הקופסא אנחנו רואים תמונה של האוזניות, הגרסה שאצלי היא הגרסה השחורה, ויש גם גרסה נוספת בצבע פלטינום כסוף. מתחת לעטיפת הקרטון נראה חריטה יפה של שם הסדרה ובפנים נמצא קופסה קטנה עם ניירת ואת האוזניות עצמן שמגיעות בנרתיק סגור. מיד ניתן לראות שהקייס של xm 5 גדול יותר, הוא גדול משמעותית מהקייס של הדור הקודם. אני לא באמת יכול להגיד שזה מפריע לי כי בכל מקרה להסתובב עם כאלה אוזניות זה מצריך תיק כך או ככה. אגב, הגודל של הקייס כבר מרמז על השינוי העיצובי של הדור החדש. בתוך הקייס האוזניות עצמן כמובן, ובתוך תא קטן נמצא את הכבלים, אחד כבל 3.5 מילימטר והשני כבל טייפ-C לטעינה. ה-XM 5 מגיעות בעיצוב חדש, יש להם דרייברים חדשים שעשויים מקרבון פייבר. ביטול הרעשים שלהם טוב יותר ב-40% מהדור הקודם, לפי סוני, הן מגיעות עם שבבים חדשים, והן יותר טובות בשיחות טלפון. יש להן את אותם 30 שעות האזנה, עם טעינה מהירה, ויש להן גם חיבוריות טובה יותר. אבל לפני הכל, אנחנו חייבים לדבר על העיצוב החדש, והעובדה שה-XM 5 כבר... לא מתקפלות. בעיצוב הישן של הדורות הקודמים היה אה ניתן לקפל את הקשת באזור השלי שלה, כזה, בשתי המקומות, ובכך לקבל אריזה הרבה יותר קומפקטית. כמו שציינתי, גם ככה אני הולך עם תיק גדול, אז זה לא כזה נורא בשבילי שהקייס קצת יותר גדול, וגם, ניתן למעוך את הקייס למי שממש ממש רוצה לחסוך בקצת מקום בתיק. באופן משעשע, לפני כמה חודשים עשיתי השוואה של ה-XM4 לבוז 700 ול מקס, וה xm 4 היו היחידות מבין השלוש שידעו להתקפל, והיום אפשר להגיד שסוני די מיישרת קו עם התחרות. עכשיו, למרות שזה תופס יותר מקום בתיק, זה נותן הרגשה שאיכות הבנייה היא יותר גבוהה, בניור של ה xm 4 הם היו ממש משמיעות רעשים ושומעים את כל החלקים זזים, ופה... זה פשוט מרגיש יותר איכותי. קשת מחוברת לאוזנייה רק בנקודה אחת ולא במין קשת כזאתי כמו שהיה בדור הקודם. הקשת עצמה היא יותר דקה והשינוי של הגודל של המידה שלה הוא חלק ללא קליקים וגם אין פה חלקים חשופים באמצע הקשת שזה גם מרגיש יותר טוב והיא גם הרבה יותר גמישה מהדגם הקודם. עכשיו כיוון שהיא יחידה אחת אספוג מאוד מאוד רך ומכסה כמעט את כל הקשר. הסיבוב של האוזנייה הוא הפוך מבדור הקודם, אז מי שאהב לשים את האוזנייה על הצוואר ואז לסובב את האוזנייה לכיוון החזה, כבר לא ממש יכול לעשות את זה, אפשר לעשות את זה רק לכיוון ההפוך, אבל כן יש זווית קטנה של סיבוב לצד השני, ככה שהן לא יהיו ישרות לגמרי. האוזנייה עצמה פחות מעוגלת מהדור הקודם, ומרגיש שהחלל של האוזן ובכלל כל האוזנייה קצת יותר גדול, שזה חשוב מאוד. הכריות מאוד, מאוד מאוד רכות ונעימות. האמת שבא לי לחיות בכרית הזאת. מבחינתי, העיצוב הזה יותר טוב כמעט בכל רמה. שוב, למרות שלא ניתן לקפל אותן, הן פחות לוחצות על האוזן בגלל שהן יותר גדולות, ובכללי, יותר נוחות על הראש, שזה מעולה. ברמת התפעול יש להם שני כפתורים על האוזנייה השמאלית. האחד להדלקה וצימוד, והשני למעבר בין מצבי ביטול הרעשים ומצב אמביאנט. באותה אוזנייה נמצא גם חיבור 3.5 מילימטר, חיבור אוזניות, ובצד הימיני יש לנו חיבור טייפ C לטעינה ואת אזור משטח. המגע. המחוות לתפעול הן זהות לדור הקודם, החלקה למעלה ולמטה לשליטה על הווליום, החלקה קדימה או אחורה למעבר בין שירים, שתי נגיעות לפליי ופאוז, ונגיעה ארוכה להפעלה של העוזרת האישית. חיישן הקרבה לאוזן גם עוצב מחדש, בדור הקודם היו ממש רואים אותו, והפעם הוא לא נראה לעין, אבל הוא נמצא רק באוזניה השמאלית. ביטול הרעשים הוא אחד הפיצ'רים החשובים ביותר היום, וייאמר לזכות סוני, וספציפית גם בסדרה הזו, שהן נחשבות לטופ. לפי סוני, ה xm 5 מבטלות רעשים טוב יותר ב-40% מהדור הקודם שזה שיפור משמעותי בעיקר בהתחשב שהדור הקודם כבר היה מאוד מוצלח בזה. הן עושות זאת בעזרת ארבעה מיקרופונים על כל אוזנייה, סך הכל שמונה מיקרופונים, ואפשר לראות את הפתחים של המיקרופונים בכל אחת מהאוזניות. בנוסף לזה, ה xm 5 מגיעות עם שבבים חדשים, שבב ה-V1 שאנחנו מכירים מה-WF-1000 אקסם 4, ושבב נוסף שנקרא QN1, שיודע לשלב את שמונת המיקרופונים ביחד ולעשות ביטול רעשים. מבחינת ביטול הרעשים, מבחינתי זה בעיקר קריטי לטיסה. אז מצאת ובדקתי את ה-XM 5 מול ה-Airpods max ומול ה-XM 4. מול ה-Airpods max אין בכלל מה להשוות, ה-XM 5 by far יותר טובות, יש הרבה פחות רעש, גם ברמת העוצמה וגם הרבה פחות תדרים שנכנסים לאוזן, כמה וכמה רמות מעל ה-Airpods, מול ה-XM 4 זה קצת יותר מורכב. דבר ראשון ומאוד חשוב, ה-XM5 מייצרות הרבה פחות לחץ על האוזן בזמן ביטול הרעשים, וזה מאוד קריטי, כי הלחץ שה-XM4 מייצרות בהחלט מתיש את האוזן. אבל בסאונד של המטוס, מרגישים שביטול הרעשים ב-XM4 פשוט יותר חזק, באופן מפתיע הייתי אומר, ובעיקר מרגישים שה-XM5 מסננות תדרים שונים מה-XM4. כשניסיתי רעשי רקע אחרים, כמו נגיד רעש של משרד או רעש של בית קפה, נראה גם פה שהווליום הכללי של ביטול הרעש יותר נמוך ב-XM4. אבל הדרך הכי טובה שמצאתי להסביר את זה, זה שביטול הרעשים ב xm 5 הוא פשוט יותר חכם. הוא מוריד תדרים שיותר מציקים, כמו דיבור, או רעש הזה של הפינוי כלים, ופחות את ההם הכללי הזה שיש בחלל. אז כן, ביטול הרעשים פה עובד יותר טוב, הוא מוריד את הלחץ מהאוזן שזה קריטי, הוא מוריד יותר תדרים מידיים כאלה, אבל בכללי נכנס יותר ווליום של רעש מבחוץ. בעיקר בתדרים הנמוכים. את הבדיקות האלה עשיתי כמובן ללא מוזיקה, וכמובן שזה להיכנס ממש לקטנות, כי ברגע שגם מנגנים מוזיקה או איזשהו תוכן באוזניות, אז לא שומעים שום דבר מסביב. עכשיו, מה שהכי חשוב לי, בעיקר באוזניות כאלה, זאת איכות הסאונד. והן ללא, ללא ספק נשמעות נפלא. יש להם תמיכה ב-DSEE Extreme, שזה פורמט שידור אודיו איכותי של סוני, שאמור לפצות על ירידת האיכות הזאת שיש לנו בחיבורי בלוטוס. יש להם Sound 360, שזה פיצ'ר שאני אישית פחות מתחבר אליו, וגם לא משתמש בו בכלל. באופן מעניין, הדרייברים... שאשכרה דוחפים את הסאונד לתוך האוזן, הם קטנים יותר מהדור הקודם, 30 מילימטר מול ה-40 מילימטר ב-XM4 אבל הם עשויים מקרבון פייבר, שזה מעניין בלי קשר. וכמו הדור הקודם, הסאונד פה מאוד מאוד מפנק. יש פה דגש על נמוכים, מרגישים שהאי-קיו קצת דוחף כזה למעלה גם את ההיי וגם את הלואו. הכל נשמע ממש ממש כיף, בין אם זה קלאסיקות של רוק משנות ה-70 או שנות ה-90, היפ-הופ משנות ה-90, או לעיתים מודרנים. במוזיקה אלקטרונית גם ניתן לשמוע כמה הן סך הכל יודעות להיות מדויקות. אז באמת חוויית האודיו פה היא ראויה בהחלט וזה לא מפתיע אותי, לא ציפיתי לפחות מסוני. עוד פיצ'ר שהיה חייב שיפור בדור הקודם הוא הסאונד בזמן שיחות טלפון. בזמן שיחה האוזניות משתמשות בשני מיקרופונים בכל אחת מהאוזניות, סך הכל ארבעה, שעובדים בבים פורמינג. משמע הם מוכוונים לקלוט אודיו ישירות מהפה ולא לאסוף רעש מהסביבה. בנוסף לזה יש כאן טכנולוגיה שנקראת Precise Voice Pickup, שיודעת להפריד את הקול שלנו מבין רעשי הרקע. בזמן שיחה במקום שקט שמעו אותי מעולה אבל כמו שאנחנו יודעים זה הרבה פחות בעייתי והרבה מכם רצו לשמוע איך הן נשמעות במקום רועש. גם פה השתמשתי בסאונד של בית קפה והמשרד שמצאתי ביוטיוב וניגנתי את זה דרך רמקולים מאוד גדולים, בווליום שמרגיש לי קרוב למציאות, וקבלו את התוצאה. וזה באמת סביבת עבודה שהגיוני מאוד שנדבר בה בטלפון בזמן שאנחנו כמובן בשיחה. Uh, ועכשיו אתם יכולים לשמוע איך uh, בעצם uh, המיקרופונים של האוזניות מתמודדות עם הרעש מסביב. ללא ספק מרשים, ורק לשם ההבדל קבלו את ה-XM4 גם עם אותו רעש של המשרד. עם אמביאנט ממשרד, שזה באמת זו עבודה יותר הגיונית, אבל זה יהיה מאוד מעניין לראות את ההבדל בין השניים. אז אלה ה-XM4. ממש ניתן לראות איך ה-XM5 מורידות כמעט לגמרי את הרעש מהסביבה באופן מאוד מרשים. ושומעים איך ב-XM4 הרעשים מבחוץ פשוט אוכלים את הכל, דבר שלא קורה ב-XM5. אז ללא ספק יש כאן שדרוג ושיפור לאחד הפיצ'רים החשובים ביותר. חיי הסוללה זהים לדור הקודם, רק שהפעם הטעינה פה היא יותר מהירה, ועם ה-NPD נקבל שלוש שעות האזנה בשלוש דקות טעינה, שזה בהחלט מרשים. עוד שדרוג שנמצא כאן הוא בחיבוריות, ועכשיו ניתן לחבר ממש שני התקני בלוטות, לדוגמה מחשב וטלפון. ומה שיותר נחמד זה שהאוזניות יודעות מתי יש שיחת טלפון. לדוגמה, אנחנו מאזינים למשהו דרך המחשב, ופתאום יש לנו שיחת טלפון באייפון או בטלפון שלנו, האוזניות ידעו לבד שיש שיחת טלפון, ואז יעברו לטלפון. וברגע שהשיחה תסתיים, הם יחזרו חזרה למחשב. בנוסף נמצא פה עוד שלל פיצ'רים שאנחנו מכירים היטב משאר האוזניות של סוני, ספיק טו צ'אט, שמזהה לבד שאנחנו מדברים או שמדברים אלינו, ואז... אוטומטית מחליש את הווליום, יש את האופציה להניח את היד על האוזנייה הימנית ואז הווליום יורד. והמיקרופונים של האמביאנט סאונד נדלקים, וככה אנחנו יכולים לשמוע את מי שניגש לדבר איתנו, ברגע שאנחנו מורידים את היד מהאוזנייה, חוזרת המוזיקה וביטול הרעשים. ויש עוד שלל אופציות באפליקציה של סוני, יש אופציה לביטול רעשים אדפטיבי, שהאוזניות מזהות לבד את המצב שבו אנחנו נמצאים, אם זה ישיבה, הליכה, ריצה, או תחבורה ציבורית, ומתאימה לנו את מצב האמביאנט או ביטול הרעשים בהתאם. לסיכום, ה xm 5 לגמרי מספקות את הסחורה. העיצוב החדש הרבה יותר טוב בעיניי, למרות המחיר בקומפקטיות, הסאונד מעולה, ביטול הרעשים טוב מאוד, האודיו בשיחה נשמע יותר טוב, ועכשיו רק נשאר לקוות שהמחיר שלהם ירד קצת, ואז הם יהיו באמת שוות ביותר. עכשיו כמובן, מי שמחזיק בדורות הקודמים, אין לו מה לרוץ לשדרג, אבל אם אתם בקטע של אוזניות חדשות, זאת עדיין הבחירה הטובה ביותר שניתן לעשות היום, לטעמי כמובן. זה מה שחשבתי על ה-XM 5, תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא.